איינשטיין אמר ששתיים ועוד שתיים זה 3, והוא הוכיח. אל תתווכח. להוכיח לך לפני כולם. אבוס עינק, תוכיח לי. 2 ועוד 2. כן? כמה זה? כמה זה? כמה זה? זה 2? 2 ועוד 2 זה איינשטיין. זה עבדו עליך בגן. זה איינשטיין. אתה יודע מה זה? יש לך תשובה. תשמעו מה הוא אמר. תראו. 2 ועוד 2 חצאים. לא ועוד 2. 3. ועוד 2 חצאים. 3. 2 וחילקנו 1 ל2 חצאים. מה נשאר לנו? 2. אני יותר מאיינשטיין. אני למדתי בבית ספר חילוני, אז נכנסתי לכיתה ז'. כיתה ז'? כבוד, הפתעה. אבל שברים פשוטים זה חומר של כיתה ד'. תראה אמנון, התחלת עם 1, חילקת אותו ל2 חצאים, 1 החצאים חילקת ל2 רבעים, בסוף, אם תדביק בחזרה ותחבר חצי ועוד רבע ועוד רבע, תקבל 1, ולא 2! אני יותר מאיינשטיין! לא אמנון, אתה מטומטם. והמדע אומר, תקשיבו טוב, המדע אומר שהאדם מורכב מ100 ביליון תאים, שבכל תא, בכל תא יש 46 כרומוזומים שמחולקים בשווה לאב ולאם, שבהם עובר הגנום והתורשה. כל אחד מ46 כרומוזומים יש בו סרט של 1.80 מטר מקופל מיקרונית, ושבו יש 3 מיליארד אותיות, שכל אות זה תכונה באדם. עוד פעם, אדם מורכב מ100 ביליון תאים, בערך 60 ביליון. שבכל תא, בכל תא יש 46 כרומוזומים. לא בכל תא. בתאי המין יש חצי, בתאי הדם האדומים אין בכלל. שמחולקים בשווה לאב ולאם, שבהם עובר הגנום והתורשה. הכרומוזומים הם הגנום, הוא לא עובר בהם, וחצי עובר בתורשה. כל אחד מ46 כרומוזומים יש בו סרט של 1.80 מטר, 5 סנטימטרים בממוצע. של 1.80 מטר מקופל מיקרונית. מקופל ננומטרית, זה קטן פי 1000. ושבו יש 3 מיליארד אותיות. אלו אינן אותיות, אלא זוגות בסיסים שיכולים לקבל רק 0 או 1. 3 מיליארד אותיות. 3 מיליארד. 250 מיליון לכרומוזום הגדול ביותר. שכל אות זה תכונה באדם. 95% מהבסיסים זה זבל, ותכונות האדם, החלבונים או הגנים, כל אחד מקודד על ידי המון בסיסים, יותר מאחד. שכל אות זה תכונה באדם. זה אתה שיושב פה. מי עשה את זה? פיצוצים? התפתחות? מוטציות ספונטניות? אשהדה. לא הבנתי. מה יש בכלל ב-DNA שלנו שמוכיח את אלוהים? ה-DNA של הקרפדה מצויה ארוך פי 2 מזה של האדם, וזה של חיידק האמבה פי 200. לפני 3 חודשים הצליחו מדענים לבצע פריצת דרך היסטורית. הם החליפו את ה-DNA של חיידק בשלמותו ב-DNA סינתטי, ובכך יצאו את היצור החי הראשון שאבא שלו זה מחשב. לחיידק שלום, הוא מתרבה, אוכל וטוב לו בחיים. מה שמייחד את האדם זה לא ה-DNA שלו, זה הידע. הידע לא מבדיל רק את האדם מבעלי החיים, אלא גם תרבויות וחברות שונות של בני אדם. הוא עמוד התווך של קיומנו.
הוא מאכיל אותנו, מלביש אותנו ומרפא אותנו. ידע ודת הם אש ומים. החינוך למדע מלמד איך לחשוב, ואילו החינוך הדתי מלמד מה לחשוב. אני יותר מאיינשטיין!